פנטזיה מלאה בהפתעות לא צפויות, פנטזיה שבה אבי איננו נמצא, פנטזיה כואבת שאיני יודעת לאן היא נושבת. הפנטזיה, נכנסתי אל עולם הפנטזיה, נכנסתי אל עולם הפנטזיה, נכנסתי אל עולם הפנטזיה. יום אחד בהיר מלא משברים, מחשבות על עתיד שכולו מפחיד, מחשבות על רצון של סוף פאקינג עולם, הבנה שאפשר לחיות בעולם כה מושלם. כשהייתי קטנה, אבי היה כזו מתנה, אוהב, דואג, מחבק ותומך. לצידו אהבתי להיות מלאת מחשבות לבביות ואוהבות. סתם ביום אחד בעיר סכנש עם האחים, אמא נכנסת לחדר כשכולה מעורערת, רוצה לספר לנו את הידיעה המצערת, הידיעה שרק עכשיו התגלתה, הידיעה על אבי שהכניס לגופו רעלים, ההתנהגות המשונה והמאוד מוזרה, היציאות הארוכות מהבית שנעשו כל הזמן בדרך חרשית, יציאות של הרס עצמי, כנראה הסתתר איזשהו רגש פנימי. כל השנים שאיתו גדלנו, לא חלמנו לרגע שזה המצב שאליו נגיע. מה מימו? נעלמו המילים מפינו, כל הדברים הטובים שחשבנו. בום, התפוצצו לנו בפנים, הכאב הגדול של הלב בפנים. עולם יפה, עולם טהור, איך אתה יכול להיות לפעמים כל כך שחור? קשים, מקרים כואבים, הלוואי שגם להם היה משכך כאבים. דברים בלתי מוסברים, דברים כאלה שאינם צפויים. הגיע הזמן ליצור פנטזיה חדשה, לשפר לעצמי את ההרגשה, להתחיל לחשוב